שלום חבר'ה, אז הקיץ אוטוטו מגיע, חלקכם כבר בחופש, כן? חם. חם, חם. ויש לנו לא מעט עדכונים לשתף אתכם לגבי איפה נהיה בקיץ, ואיפה אפשר לפגוש אותנו וללמוד מאיתנו, וכן, וגם איזה סקופ נחמד בסוף. אז בואו נתחיל מאירוע פתיחת הקיץ שלנו, 6 ביולי, יס פלנט, איילון, כל הכרטיסים אזלו, אתם מציצים לנו את המייל, בשאלות, אין יותר כרטיסים לספיידרמן השיבה הביתה, סורי, אבל כל ה-400 שכן זכו לזה, ייי לכם, ייי! פשוט מספר כיסאות מסוים באולם, זה הכל, כן, מייל תזכורת אנחנו נשלח לכולכם כמה ימים לפני, כדי שתהיו ככה בעניינים, וגם לגבי החבילה שלנו, טופ גיק פק, יצא בתחילת יולי אליכם, אז לא לדאוג, הכל בסדר, לא שכחנו אתכם, זה יצא ביולי. אם אתם במקרה לא חיים על כדור הארץ, אתם ודאי לא שמעתם על פסטיבל פלייקון שעומד לקרות. ב-26 עד ה-28 ביולי זה קורה בגני התערוכה בתל אביב. כל הפרטים נמצאים בתיאור הסרטון למטה, ורציתם לדעת מתי אנחנו מגיעים. אז לנו יהיו 3 מפגשי מעריצים, ביום הראשון, ה-26 בבוקר ואחר הצהריים, וביום חמישי בבוקר. אז אם אתם רוכשים כרטיס, אתם מוזמנים לסמן אותנו. שימו לב, מספר המקומות מוגבל, אז אם אתם רוצים לקנות כרטיס ולפגוש אותנו, זאת בערך תהיה ההזדמנות היחידה לעשות את זה. מומלץ מאוד, זה הולך להיות חתיכת אירוע ענקי בקנה מידה שעדיין לא ראינו כאן בארץ. כן, אנחנו גם כנראה נשתתף בעוד שיעור על הבמה. אני גם בימים רביעי וחמישי אחרי הצהריים מעבירה 2 הרצאות בנושא יוטיוב, אחד בנושא ניהול קהילה, והשני, שבאמת זו הרצאה החדשה שלי, שנקראת אדפוקליפסה עכשיו, כיצד תרוויחו כסף חוץ מיוטיוב. כן, כן, בתור יוצר תוכן, אז אני מציעה לכם להגיע אחרי הצהריים, אם אתם יוצרים כמובן. ואני חושבת שכבר שנה שלישית או רביעית ברציפות, אנחנו מגיעים לביג איידיה. כן, כן. כפר נוער מאיר שפיה שליד זיכרון יעקב. 3 המחזורים יפגשו אותנו, כל מי שנשם בסדנת היוטיוב, ואם עוד לא נשמת לביג איידיה, אז כל הפרטים בתיאור סרטון למטה. אנחנו נגיע למפגש מנטורינג מגניב 3 פעמים במהלך הקיץ הזה, אז שווה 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 שווה. השנה אנחנו עושים פרויקט חדש ומאוד מאוד מרגש. אנחנו בעצם מוציאים לפועל 2 סדנאות יוטיוב באופן פרטי ומוחלט. הסדנה הראשונה היא סדנת יוטיוב ומשחק מול מצלמה שתתקיים בתל אביב בסטודיו ענקי ומהמם ליד עזריאלי. יהיו שם כל המרצים הכי שווים, הכל החל מאיתנו כמובן, ובן רצון ונועה פילטר, אמיר אבוזגלו שמלקת, קובי מחט, בן רביד שאתם בטח מכירים אותו, ועוד רבים וטובים אחרים. שווה שווה שווה, כל הפרטים להרשמה או לקבל מידע נמצאים בתיאור סרטון למטה. מערו, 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 כן, כן, מה לעשות, מה לעשות. וסדנה נוספת שרלוונטית יותר לבנות, יותר בנות אוריינטת וגם בנים מוזמנים בברכה, סדנת הביוטריות הראשונה בישראל, עם הביוטריות הכי שוות שיש, באמת מורן טרסוב ומיס ריין ואלין כהן ואנה זק, שאתם מכירים אותה יותר במיוזיקלי וכאלה, וגם אני וגם אמיר אבוזגלו, כולנו נעשה סדנה מדהימה במשך שבוע שלם, גם בסטודיו ענק מדהים עם עמדות טיפור שוות. כל מי שנרשמת אגב מקבלת גם קיט מותגים מדהים של ממש מוצרי יוקרה שווים שווים שווים. אז גם אני כאמור, אני לא צריך, אני התעוררתי ככה יפה ואני לא צריך איפור בכלל. שווה, מושקע, מדהים, אנחנו שמחים להיות שותפים לזה, ואנחנו מזמינים אתכם להירשם, זה שווה כל שקל. למי מכם שגר באזור בקעת הירדן, אז שימו לב לזה, מועצה אזורית בקעת הירדן מקימה את נבחרת היוטיוברים של הבקעה, ובעצם מקימה ערוץ יוטיוב יהודי שעומד להכיר לכולם בעצם, כל תושבי הארץ, את אזור הבקעה ואת הצעירים המוכשרים והמדהימים שיש שם. אני הולכת להיות המנטורית בפרויקט הזה, זה הולך לקרות בקיץ הקרוב, ואני כבר מזמינה אתכם ב-28 לשישי לערב חווייתי מיוחד שהולך לקרות, כל הפרטים אתם יכולים למצוא אצל רכזי הנוער שלכם וגם בתיאור הסרטון למטה, וזה בעצם יהיה מרתון יוטיוב במהלך הקיץ ביולי, זה הולך להיות מגניב, ואני הולכת ללוות אחר כך גם את כל מי שיתקבל לפרויקט הזה, ליווי אישי, כדי שהערוץ הזה יהיה נורא נורא מגניב. נורא כיף להתרחב כזה למקומות אחרים בארץ. נורא כיף להגיע לבקעה, אגב, אני סוף סוף, אני מאוד אוהבת את הבקעה, למרות שחם נורא שם בקיץ. חם בכל מקום. וחוץ מזה, אני אגיע לכל מיני סדנאות במהלך הקיץ הזה. הן סדנאות פרטיות, אבל אם אתם רואים אותי בחיפה, אם אתם רואים אותי באלת במהלך הקיץ, תגידו היי. יכול להיות שאם אני אגיע לאלת, אני אעשה איזשהו מפגשון,
כי יש מתוכנת איזושהי סנה פרטית לחלוטין סגורה של איזשהו ארגון, אז אני אתקן אתכם, ואולי אני אפגש איפשהו, לא יודעת, בטיילת, או whatever, תכתבו לי למטה אם אתם רוצים להיפגש ואיפה, וננסה לקבוע, ואנחנו נסגור את הסרטון המלא מלא עדכונים הזה, פוף. כן, בעדכון אחד. עדכון אחד חשוב, כן. כן, יש איזו תערוכה קטנה כזאת, אני לא יודע, אולי שמעתם עליה, קוראים לה, oh, I don't know, E3. וכמו בכל שנה, אנחנו תמיד יושבים ומגיבים על ההכרזות החדשות והטריילים החדשים, והפעם אני הולך לעשות את זה בלייב, מ-LA, מהתערוכה עצמה, אני הולך להיות שם. כן, כן, אני שלחתי את נמרוד להיות נציג טופ גיק ופלייסטיישן ישראל, להגיע בעצם למקום הזה, אני נשארת בבית. כן, אני נשארת בבית, למעשה, המזוודה כבר ארוזה, הכל ארוז, אני... עוד שנייה נוסע לשדה התעופה. אני עורך את הסרטון הזה ואני נוסע לשדה התעופה, ואני אנסה לשדר לכם בלייב גם בטופ גיק, אולי בטופ גיק 2, ואפילו גם בערוץ הרשמי של פלייסטיישן ישראל. אז כמובן שאם לא נשמתם לערוץ של טופ גיק 2 וערוץ של פלייסטיישן ישראל, או לערוץ שלנו בטעות, הכל נמצא בתיאור הסרטון למטה, וכמובן ללחוץ תמיד על הפעמון לקבל התראות, ואפשר להירשם גם להתראות למייל, אם אתם אומרים שלא יתקבל סרטון, זה כנראה כי אתם לא עוקבים אחרינו מספיק. כנראה כי לא לחצתם על הפעמון הזה, ואז אתם חייבים לחוץ על כדי. נכון, ועכשיו אנחנו יכולים לקחת רטלין כדי לטפל בהפרעת הקשב שנוצרה לנו בעקבות הסרטון הזה, שיהיה לכם שבוע מהמם, ואני מקווה שלך יהיה שבוע מהמם, תביא הרבה מתנות והרבה משחקים ותדווח יפה. יס, יס, ואם יש לכם עוד שאלות נוספות לגבי כל המפגשים שדיברנו עליהם, אז כמובן אנחנו כאן לרשותכם, שיהיה שבוע מהמם! ביי ביי! ביי ביי!